הסרטון משה רצית על פולגה, זה קצת קשה להכיל את פרוואטי וילג', אז בואי נעשה כזה, נגיד, חלק מאוד קטן, זאת מאיה וזה סגיב. זה אני. אני אין טיפת בטלפון. ו... אני מתנצל, אבל אני מנסה טוב בדרך כלל. זה הדרך בגדול לפולגה, שאנחנו צריכים ללכת, יש לנו איזה בערך... חצי שעה, 20 דקות הליכה עד שאנחנו נגיע לכפר של זה בגדול. מה? 10 דקות אנחנו שם כפר שקט זה נגיד כל הלמעלה פה. אחרי שיורד גשם נורא רטוב פה גם. Say hello to my mom. Hello. Hello. Come Pulga. Boy in Pulga. Maybe. Is your mom? I do video for her. Really? Yeah. I show her a little bit. Hi. Where are you going? Where you live? Wait.